הערכה השמרנית זה סדר גודל של לפחות בין 100% ל-80% על הכסף. לי קוראים נועם, אני בן 29, עובד בהייטק כבר באזור ה-4-5 שנים. אחד היתרונות בעצם שבשוק הנדל"ן יש לך את האופציה של קפיצה של הון בטווח קצר, פליפים כאלה ואחרים של פינוי-בינוי, זה בעצם בוא נגיד הבוננזות החזקות. בשוק ההון אתה מחויב מהשקל הראשון שהרווחת מס רווחי הון, עצם זה כבר יתרון יחסי, כן? לטובת הנדל"ן. אם בשוק ההון לצורך העניין אני בונה על ה-S&P שזה עושה סדר גודל של 10%, בשוק הנדל"ן 100% אתה יכול לעשות גם, יש ניסים ונפלאות תוך שנתיים, ויש גם תסריטים טיפה יותר נורמליים של 4-5 שנים. אז אני חושב שהסיבה שהלכנו עם אור וסגי, א' כל זה כי הם אנשים ישרים, הם לא יחרטטו אותך, ואם איזשהו אתגר, אתה תדע שיש איזשהו אתגר. אז תהליך הליווי הוא באמת מקצה לקצה, עד הרגע שקיבלת את המפתח. זה מתחיל קודם כל שיחת אפיון. לצורך העניין אתה צריך עורך דין, כנ"ל יועץ משכנתאות. זאת אומרת שאתה מקבל בעצם את כל החבילה במקום אחד. האזורים שהם הולכים בהם זה אזורים שהם מכירים. אז השליטה שלהם היא מצוינת בחומר, הם בקיאים, הם מבינים. מצאנו את העסקה שהיא יותר מתאימה בשבילנו, שזה סדר גודל של בוא נגיד 5-6 שנים, אבל הפוטנציאל רווח הוא הרבה יותר משמעותי מאשר איזשהו פליפ מהיר של 2-3. אז העסקה היא דירה של 3 חדרים במתחם של פינוי-בינוי, פרויקט של קבלן גדול, קבלן מוכר. נכון להיום גרה שם משפחה חמודה שמשלמים לנו את השכירות. הערכה השמרנית זה סדר גודל של לפחות בין 100% ל-80% על הכסף. אני חושב שזו עסקה מצוינת, אז אני יכול להגיד לך שהעלות של הליווי מחזירה את עצמה פי כמה וכמה. עסקה הזאת כנראה לא הייתי מביא אותה. עכשיו אנחנו הולכים ומנסים בעצמנו, אז לך תדע אם זו עסקה טובה או לא. קח את ההזדמנות הזאת בשתי ידיים. אור וסגי זה אנשים זהב, אנשים אמינים, מקצוענים בתחומם, אנשים שרוצים עסקאות מיוחדות בשוק הנדל"ן. זה אנשים, אור וסגי, לא תתחרטו.